מזל טוב עד 120, שתדעי נחת, אושר ואושר עד 120. אמא מזל טוב, מאחלת לך אושר, יושר, כושר וכל מה שתאכלי לעצמך. אני גם מאחלת לך. ואגב, אני הולכת עכשיו לוול סטריט, אז... אי אפשר לסכם כל כך הרבה שנים ביחד בדקה וחצי פריים. אני מקווה שהכל יהיה לך טוב, שתצליחי בחיים, תמשיכי לגדל את הילדים בצורה מקסימה, ילדים מקסימים. תצליחי להתמודד עם כל האתגרים לבד, כמו שצריך, ואם לא, אנחנו מאחורייך, משפחה אוהבת, משפחה מחבקת. מאחלים לך רק טוב, כל טוב, ושיהיה לך באמת כל מה שתאכלי על הצד הטוב ביותר. את מצליחה בעבודה, רק תעודות על הקירות, רק מתנות את מקבלת מהעבודה, ברכות, מכתבים. אנחנו גאים בך ושמחים להיות וליטול חלק בזמנך. תודה. אמא, המון המון מזל טוב, אני מאחלת לך המון המון בריאות, אושר ואושר. שתמשיכי להיות מדהימה כמו שאת. זהו באמת כולם אמונה והרבה תקווה, שאת באמת מסתכלת סביבנו בנחת ובגאווה, ושהחצי השני של המשך חייך, כמו הראשון, יחייך אלייך. אוהבת אותך מלא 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 עדית. מזל טוב, יום ההולדת של אמא. אני אכין לך אושר ומזל טוב לאמא חגיגה. גל, המון מזל טוב ליום הולדתך, המון המון בריאות, אושר, נחת מהילדים, שהחיוך לא ירד לך מהפנים. אני אוהבת אותך מאוד, את אחלה חברה ואני מתה עלייך. סיגל אהובה, יקירתי, מזל טוב, המון המון מזל טוב ליום הולדתך. הופ הופ, טרללה, גדלתי בשנה. הרבה הרבה אהבה ובריאות, הכי חשוב. זהו, אף פעם עוד לא בירכתי בסרטון, אז אני רוצה להגיד לך הרבה אהבה וכמה אני אוהבת אותך, את יודעת. שיהיה לך רק טוב עם המשפחה ועם הבנות הנפלאות ועם אייל ועם המיטוש. וזהו, שתמשיך להיות כמו שאת, חברה מדהימה ואוהבת ועוזרת כשצריך, ותמיד תמיד לצידי. ביי. גלוש יקירתי, רציתי לאחל לך המון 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 מזל טוב ליום הולדתך, ושתמשיך להיות אישה מדהימה ומקסימה ופשוט מושלמת כמו שאת, ואימא מדהימה ואישה מדהימה לאחי. מה אפשר לאחל לך? הכל, הכל, פשוט את כל האיחולים שבעולם. תמשיכי להיות הכי מקסימה בעולם, ואנחנו אוהבים אותך, ממני, מגבי, מסתיו ומהילדים הקטנים שכבר הלכו לישון. אוהבים אותך מאוד. מזל טוב. היי, סיגל יקירתי. הייתה לי הזכות להכיר חברה מקסימה כמוך, נשמה טובה, משרה רוגע, מכילה, דואגת. לא סתם אנשים ניכרים בדרכנו, אלא אנשים מיוחדים. הכרנו בזמן מתאים והפכנו ממש למשפחה. ולא סתם מתבלבלים בינינו, כי את כמו אחותי. אני רוצה לאחל לך הרבה הרבה מזל טוב, עד 120, הרבה אושר, שפע וכל מה שתרצי. אוהבת אותך, מזל טוב שוב ממני ומעידן. סיגל יקירתי, אני מאחלת לך הרבה מזל טוב. שתמשיכי להיות כמו שאת, מקסימה, מחייכת כל הזמן. שנמשיך לרוץ אחרי הקטנים, זה מה שמניע אותנו וגורם לנו להמשיך
להיות צעירים בנפשנו. המון בריאות ושנה מקסימה ומוצלחת. אוהבת אותך. כן. 3, 4, מתחילים? כן. ומזל טוב! לסיגל המהממת! המדהימה. המתוקה. עם הנפש הכי גדולה, חברה אמיתית, אמפתית, אנושית, אהובה על כולם. אוהבות אותך. מאוד. מזל טוב ונשיקות. ביי. היי סיגל, מזל טוב ליום הולדת. הרבה בריאות, אושר, נחת מהילדים, שמחות, שפע. שתמשיכי תמיד להיות חייכנית ומקסימה כמו שאנחנו מכירים אותך. ואנחנו מקווים להמשיך להיות חלק מהחיים של כל המשפחה המקסימה שלך. סיגל היקרה, ברכות ליום הולדתך, בריאות, אושר ונחת לך ולכל משפחתך. הישארי כמו שאת, עובדת מצטיינת, חברה למופת, אישה ורעיה נפלאה. נשיקות אורי. 3, 4. לסיגל ידידתנו היקרה, ראשית מזל טוב עד 120 שנים. לדעתי אנחנו מכירים למעלה מ10 שנים, שבו הכרנו חברה אמיתית וחמודה, שתמיד מופיעה עם חיוך שנסוך על פניה, ותמיד עם פרגון וכנות אמיתית. לכן אני רוצה לאחל לך ולאייל ולילדים בריאות ונחת, ושהחברות איתנו תימשך לאורך שנים רבות קדימה. עכשיו. מזל טוב, ילדה אהובה שלי, סיגל. המון שמחה, נחת מילדייך המקסימים, עדי, נעמה ואמיתי, ובניית בית חם ומסור יחד עם בעלך אייל. גאה בכם, אמא. יקרה ואהובה, איזה יופי של רעיון, איזה בנות מקסימות. אני מאחלת לך המון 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 אושר, בריאות ושמחה, מזל טוב, המון נחת מאייל המדהים, מעדי ומנעמה ומעמית הילד המדהים שיש לכם. שתמשיכי לצחוק ולהיות כל כך מיוחדת, כי את פשוט אישה מדהימה, אימא נפלאה, חברה, אין דברים כמוך. המון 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 אושר, בריאות, שמחה, ושתמיד תמיד תמיד תהיי מאושרת ושמחה ואהובה, כי את אחת ויחידה ומיוחדת. אני אוהבת אותך, המון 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 מזל טוב. סיגלי, בת דודתי האהובה, איזה כיף לברך אותך. את אישה נדירה. יש לך לב ענק ונדיב, ואת מחלקת בחינם לכולם. חום ואהבה, הבנה, הקשבה, חיוך, חיבוק והכרה. את אימא מסורה ומשקיעה, מתבוננת ויוצרת לכל ילד או נערה או אישה צעירה. לכל אחד כפי צרכיו וכפי דרכו. את בת זוג לאיילי ושותפה למסע החיים הזה, ומהצד ומרחוק. אני רואה איך אתם רוקדים את הריקוד המשותף הזה, בכל שלב בהתאם למה שהמוזיקה מזמנת לכם. את גם בת מסורה, במסירות אדוקה, ותמיד תישארי גם האחות הגדולה, האוהבת והמגוננת, לצפי. ואחרי כל ההשקעה הזו, עוד נשאר לך מקום להיות עובדת מצטיינת, המעניקה לכל לקוח, קולגה, ממונה, או סתם עובר אורח מזדמן, את כל המקסימום שיש לך לתת, ועוד קצת מעבר. אז אני מאחלת לך שתפני קצת מכל הטוב הזה גם כלפי עצמך. תודה. תודה על כל הרגעים הקטנים והגדולים שהיית שם בשבילי. שמעת אותי באמת, ראית אותי ופעלת לטובתי.
אני אוהבת אותך, מעריכה ומוקירה. היי אחותי. היי גיסתי. התכנסנו בשעת לילה מאוחרת זו. לאחל לך יום הולדת שמח. מי ייתן והשלווה תשרור בביתך. האהבה תלבלב. והשתלה תיקלט. אוהבים ומעריכים מכל הלב. נינה, צפריר, זעתותים. מזל טוב. מזל טוב.